שלום לכם וצהריים טובים. סוגרים שבוע עם סגר שלישי, תאריך לבחירות רביעיות והצהרות הפוליטיות של בנימין נתניהו. שממשלת האחדות קורונה הולכת ומתבררת כעסקה פוליטית גרועה שלו. נתניהו התחיל גבוה כשנכנס לממשלת האחדות בשלהי הגל הראשון, והסקרים ניבאו לו 41 מנדטים. ממשלת הקורונה שחקה אותו מכל בחינה, הבריחה ממנו מנדטים, ובליכוד נותרו לא מעט נפגעים בגלל מספר התיקים המצומצם. זה מוביל אותנו לגדעון סער, הנמסיס. נתניהו השפיל אותו והשאיר אותו מחוץ לממשלה, עם הרבה זמן פנוי, בשילוב עם יכולות פוליטיות, הוא הכין את הנקמה המושלמת. אנחנו כבר שבועיים לתוך המהלך של סער, והתמונה מתבהרת. הוא מקים מפלגת ימין. אין שום דבר זוהר במפלגת התקווה החדשה. מדובר בקבוצת חברי כנסת שמחזיקה חשבונות אישיים נגד נתניהו, אבל יש לה פוטנציאל נזק עצום. סער מקים מפלגת ימין מלא מלא במטרה לקחת מנדטים קריטיים מגוש הימין של נתניהו. וזה הסיפור הגדול של מערכת הבחירות הבאה. האם סער כשלצידו המתנחל אלקין יצליח? מילה על אלקין. על אלקין, אם היו מספרים אתמול לנתניהו, שעה לפני מסיבת העיתונאים, שאחד משריו בדרך לסער, הוא היה מצביע מיד על אלקין. בניגוד לתיאורים, אלקין כבר כמה שנים לא קרוב לבלפור, אלא ההפך. יש הרבה חשדנות כלפיו. ערב בחירות 2015 הובא לידיעת נתניהו הסיפור הבא. אלקין יחד עם סער מתכננים פוטש. הם מעריכים שהליכוד יתרסק ל-17 מנדטים והם ידרשו ממנו עוד באותו הלילה להניח את המפתחות. סער, שלא היה חבר כנסת, יתמודד על ראשות הליכוד, ואלקין ייקח את תפקיד יושב ראש האופוזיציה. בסוף נתניהו השיג 30 מנדטים וזה לא קרה. היה או לא היה? מבחינת נתניהו היה. אלקין הורחק וגם כעת נתניהו זרק לו את התפקיד המשפיל של שר המים. כלומר, הוא לא ראה בו נאמן. תכלס, הוא היה צריך לדעת עם מי יש לו עסק. בשנת 2007, בהיותו יושב ראש האופוזיציה ואלקין חבר כנסת בקדימה, הייתה להם פגישה שבועית קבועה במצודה וסודית. אלקין היה האיש שלו במפלגת השלטון, וכצפוי הגיע לליכוד. אין ספק שהמהלך של סער מסוכן לנתניהו. כבר שנתיים, עם מערכת בחירות אחת לשנייה, הוא מנסה להשיג 61 מנדטים ולא מצליח. לכן, גם הבחירות האלה הם על שלושת המנדטים החסרים. אם סער ישים עליהם יד, נתניהו יכול להתחיל לחשב את קיצו לאחור. פרלמנט צהריים, מתחילים. שוב שלום לכם, אנחנו פותחים עם ההחלטה שהתקבלה אתמול על סגר כללי שיתחיל ביום ראשון בשעה 5 וימשך לפחות שבועיים. מצטרף אלינו בעניין הזה פרופסור שוקי שמר, יושב ראש אסותא ולשעבר מנכ"ל משרד הבריאות. שלום לך. שלום, צהריים טובים, מזל לך ולמאזינים ולצופים. אז אנחנו נכנסים לסגר ביום ראשון ונשאלת השאלה אם קיבלנו את ההחלטה הנכונה. לדעתי זו ההחלטה הנכונה, חרף העובדה שכפי שאת יודעת וגם התבטאתי את זה מספר פעמים, אני חושב שסגר זה לא אסטרטגיה, זאת לא אידיאולוגיה, צריך להימנע ממנו, אבל אין ברירה, אנחנו מגיעים לשיעור תחלואה גבוה מאוד, מספר המאומתים מול מספר הנדבקים כבר מעל 5%, המספרים עצמם כבר מגיעים למעלה מ-4,000 ליום עכשיו, ותוך 10 ימים זה יכול להכפיל את עצמו, היו למעשה שתי אפשרויות, אחד לעשות ריסון מורדק, שאני לא יודע בדיוק מה זה, ובטח הוא לא מתאים לתרבות של ההתנהגות שלנו, או ללכת לסגר, שיש לו הרבה מאוד מחירים, יש לו מחיר כלכלי, ובטח צריך עכשיו עוד פעם, להסתכל על כל העובדים, שיפסידו את מקור פרנסתם, בעלי עסקים, וכדומה, וצריך לטפל בהם. יש לזה גם מחיר של בריאות הנפש ובריאות הגוף,
יש איזה מחירים חברתיים, אבל אין דרך אחרת, אין פשוט דרך אחרת, כי עשינו את כל השגיאות האפשריות. אם את רוצה, אני אמנה לך אותה. כן, אני אשמח. בוא, תיקח את שתי השגיאות המשמעותיות, המרכזיות. קודם כל, השגיאה הראשונה, שמדיניות משרד הבריאות למעשה לא מומשה מהסגר השני. למעשה, היציאה הדרגתית, כל הזמן היו בה קיצורי דרך, ופתחו יותר ויותר, בלי שהייתה לנו יכולת גם לבדוק מאיפה באה התחלואה. ואחר כך בא חוסר האכיפה של התקהלויות המוניות, של חתונות והתקהלויות כאלה ואחרות. ואחר כך שדה התעופה בבן גוריון שנשאר פרוץ, ועשינו יבוא של מחלה, גם מכל העולם וגם מדובאי. קיצור, חזרנו על השגיאות של הפעם הראשונה ושל הפעם השנייה. גם חזרנו עליהם וגם הגברנו אותם. והנושא הזה של חוסר האכיפה, חדות הרגולציה והמוסדות שהיו צריכים לבדוק שכל הדברים האלה לא התקיימו, הביאו אותנו לסגר הזה, זכינו לזה בזכות, וזה המחיר. אז אתה אומר, אנחנו צריכים לעשות סגר, אבל חבל שהגענו ואפשר היה למנוע את זה, אבל יכול להיות ש... והשאלה המרכזית זה עכשיו, זה אחרי הסגר, איך מונעים את הסגר הרביעי? זאת השאלה המרכזית. אז זהו, אנחנו נמצאים בתקופה שהיא קצת שונה ומיוחדת במובן הזה שיש כבר חיסונים, והם ממשיים, הם פה, ואנשים מתחילים להתחסן. אז כאן יש באמת, כאן יש באמת בשורה חשובה מאוד, וקצב החיסונים השבוע הוא בהחלט מעודד, אבל זה היה בקרב צוותי רפואה, התחילו אתמול כבר לחסן גם אנשים מבוגרים מעל גיל 60, אז אם יתקיימו שלושה תנאים, אחד מצד אחד זה המשך החיסונים ביתר סט ככל שאפשר ושיהיו מספיק חיסונים. אתה תומך ב-24/7 לחסן 24 שעות ביממה? אני בהחלט חושב שככל שאפשר לחסן מהר, ככל שנקדים, כך ייטב לנו, כי אנחנו פשוט עכשיו במרוץ של זמן מול התחלואה. אז לחסן ככל שאפשר ואפשר לחסן 24/7, ככל שתהיה דרישה, ככל שיהיה ביקוש. וכרגע הביקוש הזה קיים, זה מצד אחד. מצד שני, אסור לנו להפסיק בדברים הכי בסיסיים, כי יש ככה אווירה של סוף החגיגה, של סוף העונה, וכל הנושא של מסכות והיגיינה ומרחק, בטח ובטח מול חגיגות סוף השנה והקריסמס וכדומה, חייבים להקפיד על זה בכל דרך. ובנוסף, חייבת שוב להתכנס, שתהיה אכיפה של כל ההגבלות. אז זה בעצם מה שאתה אומר, שאם לא תהיה אכיפה, ולמרות שיש חיסונים ולא ברור מה יהיה הקצב, יכול להיות שגם יהיה סגר רביעי? יכול להיות שאנחנו נצא, ואז שוב, תגבר התחלואה בקרב אלה שלא מתחסנים, מסורבי חיסונים וגילאים כאלה ואחרים שלא יחסנו, אם נניח ההיענות, אם ההיענות תהיה של 60-70 אחוזים, אנחנו ובמידה וגם יתקיימו כל אותם הגבלות ונקפיד עדיין על עטיית המסכה, יכול להיות שנימנע. כי כבר הבנו שזה טבעו של הנגיף. הנגיף הזה, אתה יכול לשים עליו יד, אתה מחבא את הבערה, ואז נראה לך כאילו שנעלם. ואז הוא מתפרץ, כן. יש פה איזה... בכל דרך הוא פורץ קדימה, והוא פתאום בא במלוא עוצמתו. זהו, אז זה מוביל אותי לשאלה הבאה, למוטציה, שיודעים כבר שהחיסון תקף לגביה, אבל... לא, עדיין לא. לא יודעים? וירוסים מטבעם יש להם מוטציות. צריך לזכור. זה דיוור של וירוס, זה לא דבר שמדהים, הוא לא דבר שמפתיע אותנו. קרוב לוודאי, ככל שהנתונים קיימים, וככל שטובי המומחים בעולם בוחנים את זה, והיום גם אפשר לזהות את הרצף של הווירוס הזה, והרצף הגנטי שלו, קרוב לוודאי, צריך להגיד את זה בזהירות ובצניעות, שהחיסון אכן יהיה תקף גם לווירוס הזה, והיה ולא, בגלל שהטכנולוגיה של המסנג'ר RNA, מה שקרוי ה-mRNA, היא טכנולוגיה יחסית מאוד מתקדמת, אפשר במהירות לתכנת אותה כנגד הווירוס הזה. כך שבכל מקרה, בכל מקרה, צריכים להמשיך את החיסון כרגע מול הזן הקיים, בתקווה שהמוטציה לא תהיה כזאת שתפרוץ ותלך ותדביק יותר, אבל גם אם היא תהיה, אז אפשר יהיה להתגבר עליה. זאת אומרת, אנחנו אפשר לראות כבר את הסוף, אתה
יכול להמר אם את ליל הסדר אנחנו נחגוג בחוג המשפחה מצומצם? אני יכול רק לקוות, קשה להמר, אני יכול לקוות, אני מקווה שנעשה... למשפחה מורחבת אתה יכול לקוות, כן. מזל, אם נעשה, אני אדם אופטימי מאוד, אם נעשה את הדברים הנכונים, לפי דעתי את הסגר הבא נוכל לקיים, בטח ובטח אלה שהתחסנו, שיהיה להם מה שנקרא, כאילו במחאות כפולות, הדרכון הירוק, ונוכל לעשות הרבה מאוד דברים, אפשר ללכת לקולנוע ולמופעי תרבות ולמסעדות וכדומה, טוב, זה בהחלט תמריץ לכולנו כשנוכל להתחסן. רוצו להתחסן, רוצו להתחסן, גם הצעירים כאשר אפשר יהיה. בהחלט. פרופסור שוקי שמר, תודה רבה. תודה רבה, מזל, ובריאות טובה לעם ישראל ולכולם. תודה. זה הזמן לעבור לעניינים הפוליטיים, אחרי שרק השבוע התפזרה הכנסת לקראת הבחירות שהתקיימו בעוד כשלושה חודשים. המערכת הפוליטית סוערת עם לא מעט התפתחויות, ואנחנו רוצים לעשות סדר בעניינים האלה, ואומרים שלום ליניר קוזין. שלום, מזל. אז כן. אין רגע מעט... דל. אין רגע. בוא אני אתן לך, ממה אתה רוצה לפתוח? אופר שלח. אופר שלח. קדימה. חבר הכנסת אופר שלח מודיע היום בשעות הצהריים שהוא עוזב את יש עתיד, מצוג הדברים שלא היינו נורא מופתעים שהם קורים. החיבור, צריך לומר, הוא מעניין. הוא מתחבר אל רועי כהן, מפלגת העצמאים, ככל הנראה חיבור, מה שנקרא, טכני, או חיבור פרודוקטיבי, מכיוון שאופר שלח צריך מפלגה. הוא מקים מפלגה חדשה על השלט של מפלגת העצמאים, של רועי כהן, יושב ראש התאחדות העצמאים. אומר אופר שלח על יאיר לפיד, יאיר לפיד הוא איננו אלטרנטיבה, והוא לא יהיה אלטרנטיבה לשלטון, והוא מונה אחר כך את הסיבות לכך, העובדה שהחרדים פוסלים את יאיר לפיד ואחרים, הוא אומר, החרדים יודעים שאני יריב, אבל אני יריב אידיאולוגי, ואפשר... עשה שר ל... כן, עשה אלקין... עשה אלקין שר. עשה אלקין, כן, אלקין שר, אבל הוא, להבדיל מאלקין, אומר, אני מקים את המפלגה. עכשיו, לגבי העניין הזה של הקמת מפלגה, אופר שלח הוא בן אדם שמבין מאוד פוליטיקה, והוא יודע איך נראית המפה הפוליטית. קשה לי לראות את אופר שלח רץ עד הסוף, עם המפלגה הזאת ללא איזשהו חיבור, ללא איזשהו ניסיון להתאחד עם יושבי ראש של מפלגות אחרות, אבל הוא כן יוצא לדרך עצמאית כדי להראות, הנה אני מספיק מנהיג כדי לעשות את זה, ויש לי מספיק אומץ כדי... ויש תגובה מיאיר לפיד? כן, יאיר לפיד מאחל לו בהצלחה, תגובה שונה ממה שאנחנו רגילים לראות בדרך כלל בליכוד, בליכוד הייתה תגובה אתמול על אלקין, מה שנקרא, מתוך הבטן, כולל הכל, כמו שאנחנו מכירים את התגובות של הליכוד, יאיר לפיד שומר על איזשהו הגינות מול אופר שלח, מודה לו על כל מה שהוא עשה עבורו, צריך לזכור, שניהם הקימו את המפלגה הזאת. כן, אבל גם השתיקות וגם האיפוק לא יסתירו את עוצמת האמוציות. שזה אנחנו כאן. ואת הסיפור גם החברות האישית. עד משמעית, יש כאן... שבעצם בלקיצה, ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לליכוד. כן. ולפני, בוא נראה דברים שאמר אתמול השר זאב אלקין, שר המים המתפטר והמצטרף החדש לגדעון סער. הנה הדברים. אתה לקחת שוב משיקולים אישיים את כל המדינה, בפעם הרביעית לבחירות, מיותרות, תוך שנתיים. בחירות הזויות, בעיצומו של משבר הבריאותי והכלכלי מהקשים שידעה מדינת ישראל. אתה בוודאי זוכר היטב איך התפרצתי לחדרך ביום שבו הלכנו לבחירות שלישיות. הפצרתי בך אז לעצור את האיוולת ולעצור את הבחירות המיותרות האלה. כל מה שהיית צריך לעשות זה להכריז על הוויתור, על החסינות האישית שלך. יש חסינות שגם ככה, כמו שהזהרתי אותך, לא היה לרוב בכנסת. יכולנו כבר אז להקים את ממשלת האחדות עם כחול לבן. החלטת אחרת, מתוך תקוות שווא לחסינות ולחוק צרפתי בכנסת הבאה. שלום לחבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד. שלום לחבר הכנסת קרעי. איתנו על קו הטלפון? אנחנו מיד נחדש את הקשר איתו, נשיג אותו שוב. כן. אלקין. הפתעה. הפתעה. הפתעת אוקטובר, זה לא אוקטובר, אבל... הפתעת דצמבר זה גם יכול להיות. קודם כל, לא ציפינו שאלקין יעשה את המהלך הזה, וצריך להגיד מילה לצופים שלנו על אלקין, כי הוא מסוג הדמויות שלא כולם מכירים אותם, אבל אנחנו, שמסתובבים כאן כבר תקופה די ארוכה, יודעים שהוא אחד אולי המוחות החריפים ביותר בכל מה שקשור לתכסיסנות פוליטית, להבנה של המערכת הפוליטית, לכל מיני תרגילים ושטיקים, וההליכה שלו לגדעון סער היא בעיקר סמלית, כלומר, אחד מהאנשים שהיו מאוד קרובים לנתניהו, זה לא מיכל שיר ושרן. אני דיברתי על זה קודם, ואני חולקת על העניין הזה. הוא לא היה קרוב,
אולי הקרוב לנתניהו בשנים האחרונות. בשנתיים האחרונות. בחמש השנים האחרונות. חמש השנים? מ-2015, אבל... אז אני יכול להגיד שהוא ניהל את המסע ומתן הקואליציוני. הוא ניהל, אבל הוא לא היה... ב-2019. פחות, העובדה שהוא הפסיד את ראשות עיריית ירושלים, הייתה הנקודה הראשונה שבה נתניהו שם את השם. אבל נתניהו לא עזר לו לנצח את ראשות עיריית ירושלים. בסוף, בסוף הוא יצא כדי חובה אחרי לחץ מתוך הליכוד, אני מסכים איתך בעניין הזה, אבל בסוף אלקין ודמות בליכוד. אי אפשר לקחת את זה ממנו, זה לא איזשהו חג זוטר. לגמרי, בזה אנחנו מסכימים, ואתה פה, אנחנו עכשיו פונים לחבר הכנסת שלמה קרעי, שלום לך. נזכרנו שוב קודם בדברים מאוד מאוד חריפים, שאומר השר מתפטר זאב אלקין על נתניהו ועל המוטיבציה שלו לא לקיים את הסכם הרוטציה, את התקציב ולצאת לבחירות. זה לא נשמע טוב. אני מצפה ממנו להכיר את הפתגם, בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן. במיוחד בהקטרה. חבר הכנסת קרעי, אנחנו מאוד נשמח אם תשפר את הקליטה. אנחנו, חשוב לנו לשוחח איתך. חבר הכנסת קרעי. בוא אנחנו, תשפר את הקו, אנחנו נחזור אליך, אנחנו נתקשר בעוד זמן קצר, כדי שנוכל לשמוע אותך. יניר, כן. אנחנו תכף נשמע את קרעי, והתחלנו לדבר כן. על הדמות הזאת של אלקין, התכסיסן. נכון. בוא נאמר שגם לגדעון לא חסר, הבנה נכון. ותכסיסנות. כן, אבל... אגב, אם זה נגמר בזאב אלקין, זאת לא מכה בסוף לנתניהו. זאת אומרת, זה מכה נקודתית כרגע, וזה נראה, את יודעת, מאוד מאוד דרמטי, כי לא ציפינו לזה. אבל אם זה נגמר שם, והוא הבכיר האלוקיות... אז או, אחרי... בוא תספר או. לנו, אתה יודע משהו? אז זהו, אז תראי, יש לי הרבה שמות שרצים לי, אבל כל פעם כשאני מדבר עם אותו אדם, או אפילו עם אנשים שגידו נוצר, אומרים לי, לא יהיה. אז היה את אבי דיכטר, שהיום הוציא הודעה, איך נאמר, שנראית טיפה מתאמצת, ברכה לחבר הכנסת דוד ביטן, החלמה, אנחנו בליכוד אוהבים אותך עם הסלוגן, הליכוד הוא יכול, הליכוד, עם כל השיר הוא אליי אותו, אז הוא כנראה לא. השתכנעת? לא כל כך, אני חייב לומר את האמת, אבל בסדר, זה אני, זכותו. יש את חיים ביבס ששמעתי אותו היום, שאומר צריך לעבוד מתוך הבית, יש עוד שמות למשל, השר שטייניץ, ששמו או קולו לא כל כך נשמע, ואנחנו יודעים שהוא גם מאוד נפגע בסבב התיקים האחרון, אז נראה לי שזה הכיוון, אולי אלה הכיוונים, אלא אם כן תהיה כאן איזשהו מהלך דרמטי הרבה יותר, של מישהו יותר בכיר, אדלשטיין אתמול הכחיש מכל וכל. גם הבוקר שמעתי אותו. וגם הבוקר הוא הכחיש את העניין הזה, אז כנראה שהוא לא הולך לכיוון הזה. אז עבור גדעון סער, אני מבין שיש עוד מהלכים. ככה אני מבין מהסביבה של גדעון סער. זה נשמע שהוא התכונן הרבה זמן, היה הרבה זמן פנוי. נכון, היה הרבה זמן פנוי. אגב, הטענה כאילו היא הפעיל בכוונה על בנט, כך טוענים בסביבת גדעון סער, היא לא נכונה. אומרים, בנט ניסה להיכנס בתוך התוכניות שלנו, אנחנו הודענו שברגע שאתה... די, נו, אבל גם גדעון הגיע בשמונה בבוקר, אני עושה בילדאפ 10 שעות לשמונה בערב. כן, זה בדיוק. בוא נגיד שהוא למד את הטריק שלו, נפתלי בנט. אגב, אם אנחנו עושים שנייה את ההשוואה, נפתלי בנט אתמול הגיע ונתן את הנאום שלו כשהוא מכריז על עצמו כמועמד לראשות הממשלה, ואחר כך הגיע זאב אלקין וגנב את ההצגה, אני חושב בעיקר בנחרצות שלו. בנט רצה לתת איזשהו שיח שבו נדבר עניינית ודברים כאלה, ולנתק לגמרי את השאלה הפוליטית של האם אתה תומך בנתניהו או לא, זה לא עובד במערכת בחירות. צריך לדבר תכלס על העניין עצמו. כן, ואני מניחה שגם במקרה של אלקין נשלפו וכבר נשלפים הסרטונים, שעד לפני שבוע, שבוע הוא היה, מה זה חייל נאמן פחות בתקשורת. כן, בדיוק, וגם הצביע בעד הכל. טוב, אנחנו רוצים לעבור לצד השני, מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת רם בן ברק, מיש עתיד, שלום לך רם. אהלן, צהריים טובים. מי היה קודם שאני יודע מי זה עזב? היה קרעי בקטנה, כן. לא, אבל לך אני רוצה להשמיע, להראות לצופים ולהשמיע לך, דברים שאמר הבוקר חבר הכנסת עופר שלח שפורש מיש עתיד. בואו נשמע. רק לא ביבי, זה לא מספיק. הכישלון הגדול ביותר בתולדות הפוליטיקה שלנו נולד מלרעיון. לפיו כדי לנצח את ביבי בבחירות צריך להביא נבחרת כוכבים, לנסות לחבר קצוות אידיאולוגיים ולהתרחק מכל אמירה ברורה. דרשתי לפני 3.5 חודשים מיער לפיד לקיים בחירות פתוחות לרשות המחנה שבהן ייקבע מי עומד בראשו ותוגדר מחדש דרכו הרעיונית. אמרתי לו שבלי שינוי עמוק יש עתיד לא תוכל להוות אלטרנטיבה. לפיד סרב ומתמיד בסוף. בממשלה הבאה חייב להיות ייצוג לדרך ברורה
ולהשקפת עולם שישראלים כה רבים שותפים לה. בשל כך, אני נאלץ לעזוב את יש עתיד. אני משאיר בחברים אהובים שיודעים היטב כמה לחמתי עבורם ועבורה. אני מודה להם, אני אוהב אותם, גם ברגע הזה שבו אני מכריז על הקמת מסגרת פוליטית חדשה שתתמודד בבחירות הקרובות. טוב, אז אלה הדברים, וחבר הכנסת בן ברק, אי אפשר לקחת משלח את ה... הוא מאוד מנומק, הוא מאוד שלם. הוא אומר דברים... מנומק אבל לא משכנע. למה? קודם כל, בואי נתחיל מההתחלה. קודם כל, אופר שלח הוא ילד גדול, והוא בחר את דרכו, ובחר את הדרך, ולעשות את מה שהוא חושב נכון לעצוב. אני מאחל לו באמת בהצלחה, ושיצליח. הוא איש ראוי, הוא לא רק חבר מפלגה, הוא גם חבר, אני מאחל לו בהצלחה. אחרי שהוא טעה, כי בעת הזאת היא ברור לחלוטין, שהדרך הנכונה זאת הדרך של יש עתיד. מי שעומד בראש יש עתיד, ומהווה אלטרנטיבה לאותה דרך, יאיר לפיד, שאני מקווה מאוד ולא מקווה, גם מאמין, שהוא יהיה ראש המחנה והוא ירכיב את הממשלה הבאה. להתחיל עכשיו להקים מפלגות קטנות עם סיכויי אחוז חסימה כאלה ואחרים, לדעתי זאת טעות, אבל ימים יגידו, אני באמת מאחל לו בהצלחה, ונראה מה יקרה עליה. תראה, אנחנו וגם אתם מדברים הרבה על האופן שבו נתניהו מנהל את הליכוד, וגם אתם יוצאים נגדו ומדברים על דיקטטורה. ופה אנחנו רואים גם מודל של מפלגה, של איש אחד, ובא אופיר שלח, ומה הוא ביקש? לעשות פריימריז? אפילו לא היה איתו דין ודברים. לא, זה לא נכון. אופיר שלח בא ואמר, אני רוצה פריימריז כאן ועכשיו, למה? כי אני רוצה. נו, אז מתי? בעוד עשור? לא. לא, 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 לא. קודם כל, הליכוז לקח 30 שנה, אני מזכיר, לעשות פריימריז. אבל לא בעוד עשור. גם אופיר שלח ידע, וגם אנחנו יודעים שאנחנו ב-2021 מתכננים לעשות פריימריז, ואנחנו רוצים לדעת איך ומה, ולעשות את בדרך שלנו. אז לא חייבים לאמץ איזשהו מודל מאחת המפלגות הקיימות, שמודלים שהוכיחו את עצמם לא כנכונים. אז אנחנו, זה אחד. שתיים, אופיר שלך לא יכול, עם כל הכבוד, להחליט בשביל כל חברי הכנסת מה טוב ומה לא טוב. היה צריך להביא את זה לסיעה, היה צריך להם על זה דיון. אגב, נעשו דיונים על העניין הזה, והחלטנו שנעשה את זה בצורה מסודרת. התחלנו תהליך, הוא יודע את זה, עם כל הרמטים שלנו ופעילים מרכזיים. אז מה לדעתך קרה? מה היה? ב-21 יהיה פריימריז, היום יש בחירות, יאיר לפיד הוא מנהיג המפלגה הזאת, הוא אנחנו מפלגה ליברלית עם יעדים מאוד מאוד ברורים. ומי שירצה ממשלה ליברלית כזאת שדוגלת בשוויון ובשלטון חוק, יקביע יאיר לפיד, ומי שרוצה משהו אחר, יקביע משהו אחר. אבל זה לא כוח פשוט כמו שאתה מתאר את זה, כי יאיר לפיד הוא כבר מספיק שנים על המגרש. לא, אני רגע מנסה להיות אמפתית, הוא הרבה שנים על המגרש, והוא יושב ראש האופוזיציה. וזה רגע האמת שלו, אתה יודע, משבר הקורונה, הוא היה צריך להיות ראש בראש מול נתניהו, והוא לא. אז הוא ראש בראש מול נתניהו. איך? מישהו עושה מסיבת עיתונאים ואמר שהוא בא לראשות ממשלה, זה עדיין לא הופך אותו להיות ראש ממשלה. גדעון סער או בנט, למי התכוונת? ואת יודעת מה, ומי שמבין את זה הכי טוב זה נתניהו, שמקפיד כבר להגיד... אם לא תצביעו לי, אתם ממנים את יאיר לפיד לרשות ממשלה, ונתניהו צודק. לא, למה? יש לי חדשות בשבילך. יש לנו עכשיו, אנחנו מקבלים את הסלוגן החדש של נתניהו, הרבה פוליטיקאים, מנהיג אחד, אני לא כל כך יכולה להראות לך את זה, אבל יש נתניהו אחד גדול, ומאחוריו איזה כמה, אתה, יניר, אתה סופר? כן. שישה פוליטיקאים, ביניהם יאיר לפיד. אז זה לא המיצוב ה... אני שמעתי אותו אתמול בערב. ואני חושב שסלוגנים זה דבר נחמד. בנימין נתניהו יודע היטב שבסופו של דבר מדינת ישראל תבחר בין ממשלה ליברלית שמאמינה בשוויון לבין ממשלה לא ליברלית שלא מאמינה בשוויון ורוצה לרמוס את מערכת המשפט. זה הבחירות במדינת ישראל, כל אחד יצביע לכיוון שהוא רוצה ללכת. אבל אני מנסה כן להבין ממך איזושהי, לא יודעת אם ביקורת עצמית קצת על מה שקורה, אבל אנחנו רואים, נכנס שר לתמונה לפני שבועיים, הוא שותה לכם מנדטים. עכשיו, הוא איש ימין, יש לו גם כל מיני השגות לגבי מערכת המשפט, הוא חביב המתנחלים, אז איך יכול להיות שהוא לא... שר שותה היום. אז מה זה אומר עליכם? מה זה אומר עליכם? על המצביעים שלכם? בסופו של דבר, אמרתי לך, זאת האלטרנטיבה, יאיר לפיד, האלטרנטיבה היחידה
להחלפת נתניהו, וכולם יבואו אלינו, כי זה הבית האמיתי לכל מי שדוגל בעקרונות. וההבדל בין כולם, צריך, אני אגיד לך משהו על גדעון סער, שאת אומרת שזה נו מנדטים, גדעון סער ואלקין ושיר ויסקל, איפה הם היו לפני שלושה מערכות בחירות? כמה הם נתנו לנו ללכת לסיפור הזה של עוד מערכת ועוד מערכת? מה, הם לא ידעו שבנימין נתניהו מושחת ושהוא רק דואג לעצבו לפני חצי שנה, לפני שנה, לפני שנה וחצי? מה זה הצביעות הזאת? ושתסתכלי מה האג'נדה שלהם, האג'נדה לגבי בתי המשפט, האג'נדה שלהם לגבי שוויון, ותראה שההבדל האידיאולוגי לא קיים בינו לבינם, ולכן בסופו של דבר כולם יחזרו אלינו, אנחנו האלטרנטיבה היחידה למדינה שפויה פה, ויאיר לפיד הוא יהיה ראש הממשלה, שיחזיר את המדינה הזאת לשפיות. גם אם, אנחנו צריכים לסיים, אבל גם עם פיצול שאנחנו רואים בשמאל מרכז, אנחנו רואים את אופר שלח מתפצל, אולי ניסנקורן מקים מפלגה. הם כולם בסופו של דבר התייצבו מאחורינו, כי הם יבינו שהדבר הזה לא יצא הרבה. טוב, אנחנו, אתה יודע, לא, בעוד לא הרבה זמן נוכל לראות אם צדקת. נכון, זה נכון. חבר הכנסת רם בן ברק, יש עתיד, תודה רבה. תודה רבה לכם. יניר, אני רוצה כמובן להודות לך, אם יש דברים, עדכונים, כי אני רואה שכל הזמן זזים פה דברים. גם נתניהו לא שקט. רק 89 ימים לפנינו, זה הכל. אז אתה מוזמן להיכנס ולעדכן אותנו. ועכשיו אנחנו רוצים לחזור כמה ימים אחורה ולנסות להבין מה גרם לכישלון המסע ומתן בין הליכוד לכחול לבן. המסע ומתן שוביל בסופו של דבר לפיזור הכנסת והליכה לבחירות. איתנו בעניין הזה מי שמונה מטעם בני גנץ לנהל את המגעים מול הליכוד, חיים רמון, השר לשעבר ממפלגת העבודה, שלום לך. אני שר לשעבר מקדימה כבר, מפלגת נכון, העבודה זה היה... נכון, אתה צודק, כן. כן, אבל זה לא, זה... אתה לא מתכחש לחלק הזה בחייך. אני לא מתכחש, אבל אני פשוט עושה סדר, כי אני עזבתי את מפלגת נכון. העבודה כמעט לפני 15 שנים. אז הנה עשיתי סדר, עזב את מפלגת העבודה, היה שר מטעם קדימה. שיהיה לגבי ההתנהלות שלה. אבל בואי נחזור, איך את אומרת למה שקרה, הדבר הוא מאוד פשוט. אנחנו סיכמנו למעשה ביותר מראשי צוות את כל המחלוקות שהיו, היו מחלוקת אחת גדולה שביבי לא רצה לעשות רוטציה, והתנהלות הממשלה הייתה בלתי אפשרית. והדבר השני, בעקבות הסירוב של נתניהו לקיים את הרוטציה, הייתה, הייתי אומר, פעולות תגמול של כחול לבן בנושא תנועים ובנושא התנהלות משרד המשפטים. וכל הדברים האלה סודרו בגדול, ובסוף, לפני שאנחנו מתפזרים ומנסים לנסח, הודיעו אנשי הליכוד, יש איזה דבר קטן, אנחנו רוצים שביבי יהיה שנתיים וגנץ יהיה שנה. כלומר, לקחת חצי שנה את כבשת הרש של גנץ ולהוסיף אותה לביבי. אז על זה אמרת חזירות שלטונית של נתניהו? זה, על זה אמרתי חזירות שלטונית. אתה כבר 15 שנים בראש ממשלה, 11 שנה ראש ממשלה רצוף. זה מה שחסר לך, על זה אתה רוצה להפר את הרוטציה, לשנות אותה, שספק גדול אם היה ניתן לשנות אותה אפילו מבחינת החוק שהם חוקקו, על זה, והם אמרו לנו, זה בשבילנו ירק בל יעבור. אמרתי, אוקיי, והתפזרנו. למעשה, המסע ומתן פוצץ. אז תגיד לי, מה המסקנות שלך? שנתניהו אף פעם לא רצה? אולי כדאי, מה זה, בבקשה, אני יודע שהשאלות יותר חשובות מהתשובות. אז אני אסיים, בבקשה, עוד דקה. ובסופו של דבר, הם אמרו לנו, טוב, שלושה חודשים, והודענו להם, לא יהיה, במסע ומתן לא חודש למעשה, והוא די התפוצץ באופן מהותי, ואם היה נחתם באותו לילה ביום חמישי, ביום שישי, שבת ראשון, היה זמן לכחול לבן, לגנץ, לגבי אשכנזי, ששניהם תמכו במהלך, להביא לכך שכל... כחול לבן, רובה המכריע, התייצבו מאחור, ולכן נתניהו על בשביל שלושה חודשים לקח אימור מטורף, כי אני מעריך שהסיכויים שלו לנצח מערכת הבחירות הקרובה הם מאוד מאוד נמוכים. כן, אבל כשאתה מתאר את הדברים האלה, המסקנה שאני מגיעה אליך, שהוא מעולם לא רצה לקיים את הרוטציה, אז הוא שיחק עכשיו איזה משחק, הוא היה מקבל עוד כמה חודשים. איך אפשר לדעת אם הוא בכלל התכוון לקיים את ההסכם הזה?
תראי, אתה לא יכול לדעת. קודם כל, את צודקת ברמה העקרונית. אנחנו בישיבה הזאת סתמנו את כל החורים, את כל נקודות היציאה שלצערי נשארו פרוצים בהסכם שנחתם לפני שנה וחצי, לפני שנה, בין כחול לבן לבין הליכוד. אנחנו סגרנו אותם. אבל את צודקת, כי עצם התביעה שלו לעוד 3 חודשים, לעוד 30 שנה, הורה לפחות אצלי את החשד, שהוא מתכוון למצות, להגיע לשנתיים, ואז ללכת לבחירות, למצוא איזשהו סדק, למרות שניסינו לסגור כל סדק, נשאר איזה סדק קטן, ואז ללכת לבחירות. נכון שבני גנץ יהיה, יהיה בבלפור, אבל הוא יהיה 3 חודשים, 4 חודשים, ראש ממשלה בתקופת בחירות, זה חסר משמעות, ולכן זה עוד יותר עורר חשדי, ואיך אמרתי להם, אפילו 5 דקות אנחנו לא נותנים, ולכן זה התפוצץ. ואני יודע שהיו מחשבות חדשות. חיים רמון? יש לנו עוד שאלות, ננסה רגע לחדש את הקשר. חיים רמון, טוב, אנחנו ננסה לחזור אליו, כי לא הספקנו לשאול את הכל, אבל בינתיים אנחנו רוצים לומר שלום לפרשנים שלנו, שלום לבירה ברדוגו, יועצת אסטרטגית לקשרי ממשל. אני תמיד מזכירה שהיית יועצת של פרס, נכון? כבוד גדול, לא השתנה. ושלום גם לעוזי ברוך, המנכ״ל והעורך הראשי של ערוץ 7. שלום, שלום, צהריים טובים. אז באמת אנחנו בימים, אגב זה תמיד קורה, מתפרקת ממשלה, מתפרקת קואליציה, ואז יש כל מיני חבירות וחוסר בהירות, עד שהתמונה בעצם נהיית יותר בהירה ואפשר להבין. בכל זאת, אנחנו רוצים בעזרתכם לעשות סדר. אז בואו נתחיל עם, קודם כל עם נפתלי בנט. אתמול היה איזשהו קרב ראש בראש בינו לבין שר. הוא הודיע ב8 את ההודעה שלו, ושר גנב לו את הפוקוס. בואו נראה את נפתלי בנט, האיש שרק לפני שבועיים דובר עליו כיורשו של נתניהו. הגיע הזמן לשינוי. נתניהו עטור זכויות, אבל ברגע האמת, בזמן שהיינו צריכים אותו יותר מכל, הוא פשוט לא היה. זה בטח לא הזמן לעוד מפלגות שקמו רק כדי להגיד מי לא, במקום להתוות דרך של מה כן, לאן אנחנו צריכים ללכת. ישראל חייבת מנהיגות חדשה. לכן, הערב, אני עומד פה בפניכם, אזרחי ישראל, ומודיע שאני מתמודד לתפקיד ראש ממשלת ישראל, כדי להביא סוף סוף את השינוי, כדי שלישראל תהיה מנהיגות שרואה את האזרחים ולא את עצמה, כדי להחזיר את הרוח הישראלית הגדולה של יצירתיות ואמונה, אותה רוח שהחזירה עם מפוזר לביתו אחרי 2000 שנות גלות. טוב, אז זה נפתלי בנט אתמול. בינתיים אנחנו חוזרים לחיים רמון על קו הטלפון הפעם. חיים? כן, פשוט שנכנסת שיחת טלפון, אז מוריד את הקו. אז אנחנו אבל, נלמד בפעם הבאה, כן, נשתדל עד הסגר הבא. בינתיים כן. עצרנו בנתניהו, התכוון, לא התכוון, אבל אני רוצה רגע לשאול אותך בנוגע לבני גנץ, יצא לך לבלות איתו לא מעט שעות בזמן האחרון. מה הסיפור שם? הוא לא הצליח להחזיק מפלגה? הוא נשאר בלי חיילים ברגע האמת? הסיפור של בני גנץ הוא סיפור עצוב, כי הוא איש באמת ערכי, בעל ערך, בהחלט עם ביוגרפיה מפוארת, והבעיה הגדולה שהוא ניסה לשחק בפוליטיקה, שזה מגרש מאוד קשוח, הייתי מגדיר את זה, הוא ניסה לשחק טניס במגרש רוגבי. וביבי שיחק רוגבי נגד שחקן טניס, ולכן התוצאות היו ברורות. זה לא שהוא לא צדק, אך אולי צריך לנהל פוליטיקה, וצריך לנהל אותה בצורה שגנץ חלם ורצה אותה. אבל כשמולך ניצב יריב כל כך חזק, כל כך שלא בוחל בשום אמצעי פוליטי לגיטימי ולעיתים לא לגיטימי, ברור שבסופו של דבר זה יקרה. ואני אתן רק דוגמה קטנה שדיברנו עליה. החורים שהיו בהסכם, אבל הוא שילם לא, כל לא כך הרבה להיות. כסף ליועצים משפטיים, ולקח את הכי, אז מה? כן, אני יכול רק להגיד לך, אני לא רוצה לשמע שחצן. בזמן אמת, אמרת להם, אלה ואלה אחורים, יש עוד חור שלא דיברו עליו, אלה אחורים, אלה הדברים, תסגרו את זה.
אבל הם חשבו שמסיבות שלהם שהם העדיפו לשמוע למי שהם שמעו, ולצערי רב תוצאות ידועות, כי אם לא היו, אם היו סוגרים את החור לפחות של התקציב, נכון. שהוא בלט, הוא הזדקר, זה לא צריך להיות חוכמה גדולה. דרך אגב, מי שהשם שלא סתמו את החור של התקציב זה ניסנקורן, וויכוח עם גבי אשכנזי, שגבי אשכנזי אמר, תסגרו את זה, תעשו את זה, וניסנקורן אמר, לא, הוא לא יעשה דבר כזה. טוב, אז זה באמת מוביל אותנו למחוזות אחרים, נראה בכלל אם ניסנקורן יישאר, אבל ממש לפני שאנחנו נפרדים... ניסנקורן, באחד השיחות כבר שבאמת רגזתי, אמרת, אתה לא מבין, מה שאני מציע לך זה 70% השפעה במשרד המשפטים, עם זכות וטו על כל מהלך שלא קורה לך, ומיום שלישי זה היה לפני, ויום שלישי אתה תהיה שר משפטים דה יורה ולא דה פקטו, ואת משרד המשפטים, הפעם הבאה שתראה אותה, תראה אותה בטלוויזיה, במקרה הטוב, ואולי במקרים תצליח, אתה תשאר חבר כנסת מן השורה. טוב, די מדהים, אבל לפני שאנחנו נפרדים, אני כן רוצה לשאול אותך... אני אומר, את הבידוד בשידור חי של ביבי ושל... על הזמן שבילית לאחרונה כנראה עם מישהו אחר, עם נתניהו, שזה שילוב, אתה יודע... אני לא ביליתי עם נתניהו. בסדר, יש איזשהו... כן, אבל אתה טיווחת. זה בסדר. מה המסקנה שלך? זהו, נגמר הפעם? החזירות השלטונית הזאת... אפשר, הרבע שעה, השלושה חודשים האלה גזרו לדעתי את גורלו, אני אעשה את זה הכי בקיצור. לנתניהו יש גוש של 45, 6 ו-7 שימליצו בפני הנשיא. לכל אחד מיריביו, בין אם זה יהיה גדעון או בנט, ולא מה שדיברתם קודם, רם בן ברק, שאני אמר אותו מאוד כאיש מוסד, הרבה פחות הוא בחיים הפוליטיים, אבל הוא התחיל בסדר. אני אומר לכם, יש להם 50 וכמה. תומכים, הנשיא יטיל על גדעון אני מניח, יכול להיות גם על בנט, הם יסתדרו ביניהם. ואז נתניהו יצדק שהנשיא יטיל על גדעון, אז אנחנו צריכים להיפרד, אנחנו עוד נדבר איתך בטח בהמשך. לא, אני רק אומר, ואז דבר חשוב, ואז החרדים הלכו עם גדעון בנו טיים אחרי שיטילו עליו את הרכבת הממשלה. כן, אבל אנחנו מקדימים את המאוחר, ויש עוד 3.5 חודשים. אני מציע שכל פעם תשדרי את זה, אני בטוח שבסוף גם תשדרי את זה. אני אשדר את זה, ואתה תצטרך לבוא ו... אני חושד בכם שכל פעם שאני צודק אתם לא משדרים, ושאני טועה אתם משדרים, למזלי, לא, לא, אני עליי, עליי, הבטחה ממני, חיים רמון, תודה רבה. יד בחיין, לא מתאים לו. שוב שלום לכם בעיר הברדוגו. תכף נחזור לבנט, הזכרנו קודם, אנחנו ככה באירוע מתגלגל פוליטי, הזכרנו קודם את נתניהו, והנה התגובה של נתניהו למהלכים של גדעון סער ושל בנט מאתמול. בואו נראה את הסלוגן החדש, הרבה פוליטיקאים, מנהיג אחד, ככה הוא מגיב למהלכים האחרונים, זאת התמונה. אוקיי, אז בעצם נתניהו מסמן לנו את הדרך לקמפיין, לא ראש בראש, הוא הולך על משהו שהוא לא עשה עד עכשיו, הוא הולך על קמפיין אחד מול כולם, אבל אביגדור ליברמן, אחד האנשים שגם יש לו חוש הומור וגם מכיר טוב את נתניהו, מגיב את התגובה הבאה, הוא שם את התמונה של שנתניהו שיתף ושואל איפה מנסור עבאס. טוב, אז לפחות צחוק קצת יהיה לנו במערכת הבחירות הזאת. בואו נחזור בעזרתכם לקצת הגיבור הטרגי של אתמול, של, או של מערכת הבחירות, בנט. למה? אני לא יודע למה גיבור טרגי. אוקיי, אתה רואה, תפסו לו את כל ה... זה בסדר שהוא קבע מסיבה עיתונאים לשעה 8, גדעון סער מיד צץ עם הכוכב החדש, ובאמת, עזיבתו של אלקין, יד ימינו של נתניהו, בחיר הליכוד לשעבר למפלגתו של סער, זה בהחלט... פיגוע פוליטי שלא ראינו אותו, לא חווינו כמוהו כבר שנים ארוכות, ואני מבין את הפצצה הפוליטית. אני פחות, נפתלי בנט פחות מההיכרות האישית שלי, אתה פחות מתעסק בזה, נכון שצריך לבוא ב-8:10, וגם ראש הממשלה מתזמן. זה בסדר גמור, כל הדברים האלה. העניין הוא זה שראש נפתלי בנט באמת רוצה להציג את, באמת רוצה להכריז, באמת הכוונה שלו אמיתית, הוא רואה את עצמו כראש הממשלה של מדינת ישראל. לא, אין בעיה עם זה, ואין בעיה גם עם התוכן. בסוף, בסוף, הוא היה עם 20 מנדטים בסקרים, ואיבד מומנטום, ונכנס שר, וטורף פה את הקלפים. אוקיי, מי כמוכן מכירות ויודעות, שידענו כל כך הרבה מפלגות,
שרקדו כבר על במות עם 20 מנדטים, 15 מנדטים, ובסוף לא עברו את אחוז החסימה. הלכו לישון עם ניצחון. הלכו לישון עם ניצחון וקמו בהפסד גדול. באמת, מזל. תשמעי, אני רוצה, אם כבר מדברים על פרס וההפסד שלו והניצחון שלו, פרס תמיד אמר, גם על עצמו הוא לא ידע אבל להכיל את זה, שסקרים זה כמו בוסם, זה טוב להריח, אסור לשתות אותם, אסור להאמין להם. אבל בכל זאת, לא, את לא מרגישה, לא מזהה שקורה משהו, איזה תזוזה כזאת? ברור שקורה תזוזה, אני רק אומרת שבנט וה-20 מנדטים שהיו או לו, גדעון וה... או גדעון, תכף נדבר אליו, זה איזשהו אטרף בציבוריות, עם הקורונה, עם מערכת בחירות רביעית, עם הכל אנשים, זה עוד לא התמונה, זה עוד לא הסוף, זה עוד לא ההתחלה, ואני האחרונה שאספיד את ביבי. עכשיו, מה כן חשוב לומר? שלערכתי, גדעון, הדבר היחידי שהוא שואף אליו, או בעצם שני דברים הוא שואף אליהם, לצאת המפלגה הראשונה בגודלה אחרי הליכוד. זאת אומרת, זאת תהיה מטרת העל שלו, ולא משנה. זאת אומרת, אפילו מנדט אחד יותר מלפיד, ומנדט אחד יותר מבנט. זאת אחת מהמטרות? זאת המטרה אבל כרגע. אבל אם הוא לא מביא מנדטים מהליכוד, אז מה רגע, הוא עושה שנייה, בזה? רגע, שנייה, קודם כל. גם עד עכשיו הוא לא, הביא, הוא לא הביא כוכבים גדולים. לא. כל הכבוד, זאב אלקין, לא. הוא בהחלט, הוא לא כוח אלקטורלי, אבל הוא באמת אשף פוליטי. בסדר, אבל אותו, גם גדעון אשף יושב, פוליטי. זה, לא, לא, גדעון, לא, עד עכשיו, תקשיב, עד עכשיו לא שמעתי מגדעון סער מה הוא חושב על מערכת המשפט, על איזה שינויים. סליחה, הוא לעשות, יודע, אני הוא... לא, ממש לא, את שמעת מגדעון סער הצהרות על מערכת המשפט, על השינויים שצריך לעשות בפרקליטות, להבריץ בית המשפט העליון, לא שמענו את הדבר הזה. איך בנט יוצא מזה? אני אומר, נפתלי בנט חייב לחדד את המסרים שלו ולהבדיל את עצמו ממפלגתו של גדעון סער, כי אחרת... שידבר על בית המשפט, שידבר על ריבונות, שידבר על כל הדברים שחשובים להם. אם הוא חושב... עוזי, עוזי, אבל הרי הדבר שהכי נפיץ והכי יעניין את כולם בבחירות האלה, כן ביבי, לא ביבי. מצוין. תשב איתו, לא תשב איתו. יפה. אני חושב שלא נכון. נפתלי דווקא נוהג פה נכון שהוא לא נותן הצהרות כמו שאמיר פרץ, יציג שמולי. בני גנץ, אמרו לפני כן, אנחנו לא נשב תחת ביבי. מה אתה לא יושב? נפתלי בנט, אני אומר, הוא באמת לא יודע ולא רוצה, הוא מדבר יפה על נתניהו. הוא באמת לא רוצה לתת הצהרות, שיום אחרי זה תשאלי אותו כאן באולפן. למה אמרת ככה לפני חודשיים וזה? אבל הוא לא חושב שצריך לפסול. לא, אבל בעירה, אולי באמת הוא צודק. בדיוק, בדיוק. לא רק שהוא מבדל את עצמו, הוא אומר, בעצם הוא אומר, אם תיווצר סיטואציה שאני אוכל להיות ראש ממשלה, אז זה סבבה, עוד יותר טוב לזה אני חותר. אם לא תיווצר סיטואציה וביבי יציע לי שר הביטחון, אני גם לא פוסל את זה. זאת אומרת, הוא משאיר בפירוש, הוא לא צריך יותר לענות על השאלה. בירה, אני כן רוצה לשאול אותך, דווקא עם הפרספקטיבה שלך על מה שקורה עכשיו. לפני כמה זמן פגשתי את אחד, לא אגיד את השם, היועצים הקרובים של פרס, ושאלתי אותו, מה פרס היה עושה? אז הוא אמר לי, מה זה היה עושה? היה יושב בממשלה עם נתניהו. ברור. לא זז משם ומשפיע מתוך הממשלה. מה זה הפסילות האלה? פרס לא סבל אופוזיציה. אבל מה זה הקצוות שנהיינו פה? הקצוות, תראי, אני חושבת שהקצוות, זה חלק מהדברים, אחד הדברים שאני מאוד נגד ביבי, זה העובדה שהצליחו לייצר פה תהום בין הציבוריות הישראלית. ולכן, למשל, אתמול לגדעון סער היה חשוב, אלקין הוא חשוב מהרבה בחינות לגדעון, אבל אין אדם מופרע שיוכל היום להגיד על גדעון ועל לא, בנט ימין שמאל. לא, אבל התכוונתי לפוליטיקה של הקצוות, שהם חייבים להגיד שהם לא ישבו, שהם פוסלים. תראי, כי הציבור של המרכז-שמאל הוא ציבור הרבה יותר אבל אלים. גם אבל גם לא, הציבור פוסל. הימני. אבל הנה, גם גדעון עכשיו פוסל. גדעון פוסל את ביבי מאלף ואחת סיבות. הוא ישב תחתיו, הוא מכיר אותו, הוא חושב שהוא עליי צריך ללכת הביתה בגלל הקיט ואישום, הוא חשב שהוא צריך ללכת הביתה בגלל שהמפלגה הפכה להיות... שהוא לא נתן לו להיות ושהוא שר. ושהוא לא נתן לו להיות שר, ומפלגה של חנפנים שאי אפשר כבר יותר לדבר, ומי שמדבר חותכים את ראשו, מורידים את הגרזן, מלא אגב, סיבות של... כשאת לוקחת אדם כמו זה ולקין, שהוא איש התיישבות למהדרין, איש ארץ ישראל, כן, אי אפשר... שדילה גם במפלגות. לא, הליכוד לא יוכל להדביק לו את התווית השמאל של גדעון סער. אבל הוא יכול להגיד שהוא היה פה והיה שם. בסדר, היה פה והיה שם, אי אפשר להגיד על זה ולקין שהוא איש שמאל. אבל את אמרת קודם על הציבור בשמאל מרכז שהוא מאוד מאוד אלים, למה התכוונת? זה ציבור שה... באמת אומר, אני גם חושבת ככה, תזה, ביבי, לא ביבי, הפכה להיות חזות הכל, וזה לא נכון.
זה לא חזות הכל, זה אי אפשר לנהל מדינה על כן ביבי, לא ביבי. אגב, שימי לי מה יכול להיות אחר כך. ולכן הם לא מציגים היום שום אלטרנטיבה. לכן הדבר היחידי שרץ איתו גנץ וכחול לבן, זה היה כן ביבי, לא ביבי, ואז כשהוא נכנס לממשלה הזאת, הכל כאילו התרסק. נכון, הכל פרס. שימי לב מה יכול להיות אחר כך, אני מסכים איתך שזה לא נכון להגיד כן ביבי, לא ביבי. יכולים להיות אחר כך שני גושים, אחד זה מפלגות לא ביבי, ומפלגות כן ביבי, שזה הליכוד והחרדים. שמעולם לא היה כזה דבר. שימי לב, נפתלי בנט, נפתלי בנט הוא זה שיכריע, הוא יהיה הליברמן של המפלגות החרובות, והוא זה שיקבע למי אני נותן את המנדט שלי. כי בלי בנט, גדעון סער לא יכול להקים שום ממשלה. אני רוצה לראות את בנט נותן את הבחורה לביבי. במקום לגדעון, והוא יכול גם דרך אגב עם גדעון, וליצור רוטציה, כבר ראינו שרוטציה אפשר לעשות גם בין... נכון, לא, הוא יעדיף לתת לביבי, כי... אני אומרת לך שזה לא יעדיף. הוא ירצה ממשלת ימין כמה שיותר להגיע למקסימליות של ממשלת ימין, ולכן הוא יעדיף את ראש הממשלה, אבל עם תנאים אחרים לגמרי. אז לפני שאנחנו... אולי אפילו רוטציה, אם כי אני לא יודע, רוטציה כבר אנשים נכוו מהמילה הזאת. כל הדבר הזה, הכאוס הקטן גדול הזה, תופס את מצביע הימין. כי עד עכשיו הייתם מאוד מאוד מאוחדים, וזה שבעים. כוח אלקטורלי מאוד מאוד משמעותי. זה מפלג? מה זה עושה? אין ספק, אין ספק שהציונות הדתית, אם מדברים על הציבור אותי, נמצא חלקו, נמצאת, הציונות הדתית נמצאת חלקה בליכוד, שם כוח לא קטן של הציונות הדתית, שחושבים שצריך להשפיע דרך מפלגת שלטון, וכל המפלגות האחרות לא מזהות כולים, אם אתה רוצה לבנות כביש, אתה רוצה להקים יישוב, או לזה, זה, ככה, זה דרך מפלגת שלטון. אבל זה מגיע ככה, מפלגת בימי הטובים, לא, כמו היא הייתה. אותה, אותם מנדטים, הם שייכים לליכוד, כן, יש שם זרוע גדולה של, של השומרון, למשל, שמחזיקה בליכוד. ויש את מי שחשב שזה צריך להיות בתוך ימינה. מה שקרה אתמול, גדעון סער, אני אומר לכם, הוא לא נתפס... גדעון סער עד עכשיו לא נתפס כאיש ימין ממש, שהציונות תדהר ותבוא אליו, אבל כשהוא לקח את זאב אלקין, אדם שהוא בא מההתיישבות, שהוא חי בהתיישבות, והוא כל שני וחמישים את אל בשומרון, פה יכולה להיות איזושהי משהו... יכול להיות משהו מטרה. אני לא חושבת שזה האלקטורט שגדעון מחפש להערכתי. גדעון מחפש... את האלקטורט המרכזי של הליכוד הנורמלי, השפוי, שמזמן לא מביע דעה חוץ מלייצג... יפה, שיביא כוכב אחד. אלקין, עם כל הכבוד, הוא באמת, הוא עכשיו בפרלמנטר מסוים, אבל אין לו כוכב, גדעון סער לא מצליח להביא כוכב אחד. בוא נתחיל להתכנס. חכה. כמו שאמרנו, זה ככה עוד מוקדם, אתה רואה איזה מצב שיש איחוד כוחות מסוים בימין, אולי עם בן גביר, אולי... אני עדיין לא יודע מה יקרה עם עוצמה יהודית, רק שמעתי שהיא מחממת מנויים בימים האחרונים. אבל על הזמן עכשיו. היא לא, זה טוב אגב, הבחירות האחרונות טוב לנו שהם רצו בנפרד, כי הבנו סוף סוף על כמה אנחנו מדברים. על כמה אנחנו מדברים? על 18 אלף קולות, שזה הבייס של עוצמה יהודית. אלה אנשים שיצביעו... רגע, עוצמה יהודית זה בן גביר? זה, כן, של איתמר בן גביר, אני חושב, זה 18 אלף קולות, 18 אלף קולות, שהם מצביעים, לא משנה מה יקרה, רק עוצמה יהודית. טוב, אנחנו צריכים לציין... לפחות אנחנו יודעים כרגע את המחיר ואת המספר שלהם. שזה, כן, אבל גם זה יכול להכריע. כי אחוז חסימה לא... נפתלי בנט לא ילך עם עוצמה יהודית ב-100%. גם סמוטריץ' הוא עכשיו קשה לו לבלוע אותו, אז את בן... כן, הוא לא... טוב, אנחנו נפרדים בעירה ברדוגו, זה ברוך, תודה רבה. יהיה מעניין. לכן אנחנו כאן. אנחנו ממשיכים מכאן לעניין הבא שלנו. השבוע הודיע יושב ראש הכנסת יריב לוין על בחירתו בעורכת הדין סגית אפיק, כיועצת המשפטית של הכנסת. אפיק תחליף את עורך הדין אייל ינון, שפרש מתפקידו לאחרונה. כדי להבין קצת יותר לעומק מה המשמעויות של הבחירה הזאת ומהם האתגרים שעומדים בפניה, אנחנו פונים עכשיו לעורכת הדין נורית אלשטיין, לשעבר היועצת המשפטית של הכנסת. שלום לך. שלום וברכה. אז אנחנו ראינו בשנה האחרונה, שנתיים האחרונות, שזה תפקיד עם המון המון משמעויות פוליטיות. ראינו את אייל ינון נקרא בין כל מיני חוות דעת מול נתניהו, מול יושב ראש הכנסת. זה היה כך תמיד או רק בעידן נתניהו האחרון? תראו, בהגדרה, יועץ משפטי לכנסת, מכיוון שהוא נותן שירותים משפטיים ל-120 חברי כנסת, ומהדיון האחרון שקיימתם עכשיו, לפני שהעליתם אותי לשידור,
אנחנו מבינים שאין שני חברי כנסת שמסכימים האחד עם השני בהכל, אז ברור שכאשר יועץ משפטי כותב חוות דעת, יש אנשים שהם מרוצים ממנה ויש אנשים שהם לא מרוצים ממנה. הכנסת זה מקום פוליטי, זה מקום מאוד סוער מבחינה פוליטית. הכפיפות של הכנסת לעולם המשפטי היא לא פשוטה בכלל, הרבה יותר פשוט כאשר אנחנו מדברים על יחסים של יועץ משפטי עם הממשלה, כי הממשלה איננה מייצרת חוקים, היא איננה קובעת את הנורמה הבסיסית, היא חיה בגזירה המשנית שנגזרת מזירת הכנסת, ולכן שם המעמד של היועץ המשפטי אל מול הממשלה הוא שונה. כאשר אנחנו מדברים על יועץ משפטי לכנסת, הוא צריך מאוד מאוד להיזהר שלא לדרוך על אף אחד, כי אין כמעט דבר שהוא אומר שלא מציק למישהו וגורם לחיוך אצל מישהו אחר. תראו, הכנסת יש לה שני תפקידים משמעותיים. היא עוסקת בחקיקה והיא המפקחת על עבודת הממשלה. הכנסת גם מקיימת מנהלה, כי יש לה עובדים, היא קונה, היא מוכרת, אז יש לה גם תחום מנהלי. במובן המנהלי, היועץ המשפטי של הכנסת הוא דומה לכל יועץ משפטי של כל גוף ציבורי באשר הוא. במובן של פיקוח על עבודת הממשלה, מובן שזאת מסגרת שהיועץ המשפטי נותן בה חוות דעת בהתאם לתקנון, בהתאם לנוהגים בכנסת, בהתאם לנהלים שמתגבשים. כאשר מדובר בחקיקה, הרי היועץ המשפטי איננו יכול להכתיב לכנסת מה לחוקק. הוא יכול רק להביע עמדה, האם אבל העמדה יד. שאת מדברת עליה היא יכולה לחוץ גורלות, נניח במקרה של ראש ממשלה עם כתבי אישום וכל מיני חוות דעת, האם אפשר לחוקק חוק שבנקודה מסוימת ימנע ממנו להתמודד או לא? זה משמעות פוליטית? היועץ המשפטי לכנסת הוא לא יהיה זה שיחווה את דעתו אם אפשר או אי אפשר לחוקק חוק כזה. אני אגב לא מכירה כמעט חוק שאי אפשר לחוקק אותו. אפשר לחוקק. השאלה מה המשמעות של חוק שמחוקקים נבחנת בסדר השני. מכיוון שלמרות שקיים מתח בין הכנסת כגוף מחוקק לבין בית המשפט כרשות שופטת, אגב זה מתח אינהרנטי שקיים בכל דמוקרטיה באשר היא, למרות זאת הדמוקרטיה כפי שאנחנו מכירים אותה, כפי שהתגבשה, הלכה והתגבשה, הרי דמוקרטיה זה צורת ממשל חדשה יחסית, צעירה יחסית, כפי שהלכה והתגבשה במהלך השנים, היא מדברת על איזונים ובלמים. איזונים ובלמים זה אומר שלשום רשות אין כוח מוחלט, במסגרת הזאת גם אבל את מתארת את זה כאיזה הליכה בפארק, ואנחנו רואים דווקא בגלל התקופה מאוד סוערת עם המשבר החוקתי שאנחנו נמצאים בו, למשל ההחלטה של יאל ינון כן לכנס את ועדת הכנסת לדון בחסינות של נתניהו כשהיינו בין מערכות בחירות, נתפסה כהוא יכול היה להחליט גם אחרת. קודם כל, משפט זה לא מתמטיקה, ותמיד יכולות להיות דעות שונות. כך גם אנחנו רואים שיש שופטים שחלוקים על שופטים אחרים. עובדה גם שיש לנו מנגנון של ערעור, נכון? וגם בבית המשפט העליון, לא כולם עשויים מאור אחד. משפט זה לא איזשהו משהו מונוליטי של כזה ראה וקדש. יש עקרונות משפטיים שבסופו של יום הם צריכים להנחות את העולם המשפטי, אבל התוצאה לא חייבת להיות זהה. ברור. מה שאייל ינון, מה שאייל ינון עשה, הוא עשה, הרי על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על תקופה של שנתיים, שיש לנו בעצם ממשלת מעבר, זה לא חשוב, גם הממשלה האחרונה, היא תפקדה כמו סוג של, נכון? יש לנו, כי הרי הם רבו כל הזמן, ולא הצליחו להגיע לשום דבר, אז אנחנו נמצאים באיזה מין תקופה, של ערעור מוסדי,
של מדינה, מכיוון שאין מדינה מתפקדת, אוקיי? במצב הזה שאין מדינה ברור, מתפקדת. ברור, טוב, אנחנו, כן, אנחנו צריכים לשים נקודה, ואז מה נאחל ליועצת המשפטית החדשה בתקופה סוערת זו? אנחנו נאחל לה בהצלחה, יש לה, היא באה מהיכרות מאוד קרובה עם הכנסת, היא שנים שם, יש לה גם מחויבות כלפי הכנסת, היא לא באה לכנסת כמין, היא לא באה להתמודד על תפקיד היועץ המשפטי לכנסת כמקפצה לתפקידים אחרים, וזה חשוב הדבר הזה, כי זה מה שהיא משדרת, זה חשוב, כי היא תוכל לעשות את העבודה בצורה יותר עניינית. טוב, אנחנו נצטרף גם לאיחוליה בהצלחה שלך, עורכת הדין נורית אלשטיין, לשעבר היועצת המשפטית של הכנסת, תודה רבה. אוקיי, תודה. מכאן אנחנו עוברים לעניינים המדיניים שליוו אותנו השבוע לאחר החתימה על הסכם הנורמליזציה עם מרוקו. המשלחת הישראלית הרשמית שיצאה לשם חזרה לארץ עם לא מעט הסכמים בתחומים שונים. איתנו בעניין הזה ליאור בן דור, מנהל מחלקת מצרים והמגרה במשרד החוץ וחבר המשלחת למרוקו. שלום לך. שלום לכם. אז תראה, בלעת אירועי הקורונה והדרמות הפוליטיות, אז ההסכמים האלה קצת נדחקו, אני מודה, מסדר היום, אבל הם מאוד מאוד חשובים. אז בוא ככה, אתה תסביר לנו למה זה מוביל אותנו אולי לאזור אחר, לתקופה אחרת, מדינית. ברור לכולנו שהיחסים עכשיו ש... אנחנו מכוננים אותם מחדש עם מרוקו, הם חשובים ביותר, הם מהווים פריצה דרך מדינית חשובה מאוד עבורנו בישראל, הישראלים, שאנחנו תמיד שואפים לשלום עם כל המרחב הערבי. ומרוקו היא מדינה מאוד חשובה בעולם הערבי, זו מדינה יחסית עם אוכלוסייה גדולה, 37 מיליון, הם יושב ראש ועדת ירושלים בארגון המדינות האסלאמיות, ההיסטוריה של היהודים, על אדמת מרוקו במשך מאות שנים מאוד חשובה לנו, עצם זה שיש בישראל אוכלוסייה עצומה של דור ראשון, שני ושלישי ורביעי שהם יוצא מרוקו, ושהם קשורים בקשר תרבותי ומורשתי למרוקו, וזוכרי, יש להם זיכרון מצוין מההרמוניה והדו-קיום ששררו שם במשך מאות שנים, ועכשיו אנחנו מכוננים איתם יחסים טבעיים, אנחנו מתכוונים לפתח איתם שיתופי פעולה בכל התחומים, כמו שראינו, ההסכמים שנחתמו הם הסכמים בתחום הקונסולרי, בתחום התעופה, וזה יאפשר פתיחת קווי תעופה, קווי טיסה ישירים, וזה יעודד את התיירות. הסכמים בתחום המים, כן, התמודדות עם המשבר המים, ובאותו דיון שאני השתתפתי בו מול שר המים של מרוקו, כאשר מצידנו היה יחזקאל ליפשיץ, מנכ"ל משרד המים, שני הצדדים שמו לב שיש הרבה דמיון באקלים ובדרכי ההתמודדות עם בעיות המים. כל ההסכמים האלה בקרוב מאוד יתועלו באמת לחיבורים. בקרוב גם יוקמו הנציגויות מחדש שלהם בתל אביב ושלנו ברבת. בקרוב נוכל, אחרי גם היציאה ממשבר הקורונה ופתיחת קווי התעופה. כשאתה אומר נציגויות, זה ממש תהיה נציגות מלאה? שגרירות? מדובר, לשני הצדדים יש התחייבות לפתח יחסים דיפלומטיים מלאים. אני חוזר, יחסים דיפלומטיים מלאים. זאת אומרת, בסופו של דבר תהיה שגרירות ישראל במרוקו ושגרירות מרוקו בישראל. זה הסוף. כרגע מדברים על פתיחת נציגות דיפלומטית שקוראים לה במושגים של העולם הדיפלומטי liaison office, כלומר, מטרת הקישור. אבל הכוונה היא לשדרג את זה בהמשך, ככל שנתקדם וככל שנפתח את היחסים, לשגרירויות מלאות. וכשאתה מסתכל על זה, זה הולך להיות חם? זאת אומרת, מעבר לאינטרסים הכלכליים והמדיניים, אתה רואה פה חיבור בין העמים? נכון, ככה אנחנו מרגישים. גם אני, שאני עובד כבר מול מרוקו בארבע וחצי השנים האחרונות, וגם במהלך הביקור, כל מי שביקר עכשיו במרוקו, השיח איתם, עם כל האנשים שפגשנו, יצא לנו לשוחח עם שרת התיירות של מרוקו, שר האוצר של מרוקו, מנכ"ל התעופה האזרחית שלהם, שר המים, שר החוץ, סגן שר החוץ, דיפלומטים מכל מיני תפקידים במשרד החוץ, המחנה המשותף, כולם מדברים על שיתופי פעולה, כולם, השיח איתם מאוד טבעי, כאילו שהיחסים בינינו היו טבעיים מאז ומעולם.
ורק במקרה עכשיו נפגשנו, אבל באמת שני הצדדים מרגישים שיש פה הרבה פוטנציאל שאנחנו צריכים לשנס מותניים, להריץ קדימה ולתרגם את אותם החלטות חשובות של ההנהגות שלנו, שמהצד שלנו זה ראש הממשלה וכמובן שר החוץ שנתן לנו את ברכת הדרך, ומהצד שלהם המלך ושר החוץ שלהם, כמובן לא לשכוח את תפקידו של ראש המל"ל אצלנו, תפקידו המאוד חשוב, תפקיד המפתח של מאיר בן שבת, וכולנו ראינו את הנאום שלו שהיה בדריג'ה, בדיאלקט המרוקאי המקומי, וזה באמת פתח את הלבבות שם. כולנו, גם אנחנו, גם משרד החוץ של מרוקו, גם משרדי הממשלה. טוב, זה נשמע באמת עידן חדש, נגמור מהקורונה, ואז נוכל ליהנות מפירות ההסכמים האלה. ליאור בן דור, מנהל מחלקת מצרים והמגרב במשרד החוץ, תודה רבה. תודה רבה לך. זהו, אנחנו סיימנו את פרלמנט הצהריים שלנו להיום, וזאת הייתה גם התוכנית האחרונה שלנו לשבוע הזה. תודה שצפיתם בנו, ניפגש כאן שוב ביום ראשון, באותו המקום ובאותה השעה, ועד אז תוכלו למצוא אותנו בכל הרשתות החברתיות, שיהיה לכולנו סוף שבוע נעים, והעיקר, שימרו על הבריאות ושימו מסכות להתראות.